לבד. ותדעו שגלית הייתה, בכל ראשון הכירו אותה, את התינוקת שהולכת ודוחפת את העגלה שלה בעצמה. וכולם הסתכלו עליה. עד היום, בראשון. על התינוקת. ואז הייתי עצמאית וספורטיבית. כן. אוקיי. אמא. זה מצב הנקודות. מפשרים פה. אני הצלחתי. כל הכבוד. אוקיי, גור, אנחנו צריכים כמה. מוכנים? בפעם השנייה לא הצלחתי. תשמעו, תשימו לב, באמת או לא? נכון או לא נכון, המילה הראשונה שגלית הייתה דג, נכון או לא נכון? זה ריחוש אחד שלי. נכון זה כחול, כחול זה אדום, אדום, אדום זה אפשר, לא נכון. כחול, כחול. כחול זה נכון. וואו, זה מהיר אני. אנחנו קוראים את התמונה. לפחות ב... אמא מגלה לי, אנחנו עולים קודם. לא מגיעו. אולי 58.